ועכשיו, לפינתו של דודי פטימר. פינת המוזיקה, מצדיק המוזיקה הישראלי, אדם שחוקר את המוזיקה העברית, מכיר אותה על בוריה, על כל נגניה ואנשיה, וגם הנשכחים שבפרקים, הם אצלו פרקים שלא נשכחים. דודי פטימר, מה העניינים? בסדר, קובי, מה שלומך? איזה כיף לשמוע אותך. זה מרגיע ומשמח. קובי, אני חייב לציין איזה בחירה מעולה של רותי נבון עם נצח ישראל. איזו זמרת נשמה. וואי, אין זמרות כאלה ביקום. כן, ואם תיתן לי איזה שנייה רק להגיד איזה ככה קוריוז על השיר הזה. יאללה. האמת שזה שיר שיועד לפסטיבל הזמר והפזמון 1973. רותי הייתה אמורה להופיע עם השיר הזה על בימת הפסטיבל, אבל היא עברה תאונת דרכים קטלנית, ומי שביצעו את זה היו זמרי הליווי שלה, שלישיית שוקולד מנטמסטיק ואף אוזן גרון, אבל בהקלטה, והם ביצעו את זה בפסטיבל, בהקלטה אנחנו שמענו את רותי, שזה מה שהיה אמור להיות ככה במקור. וואלה, מעניין. לא שמעתי את האף אוזן גרון, את הביצוע של האף אוזן גרון של זה. לא, זה אף אוזן גרון ומנטמסטיק ביחד, הם היו אז... אף אוזן גרון ושוקולד מנטמסטיק ביחד? הם היו זמרי הליווי בפסטיבל הזה. זה שמע כמו שילוב בעייתי, שוקולד מנטמסטיק בתוך אף אוזן גרון. כן, בדיוק. צריך רופא לשחרר את זה. מעניין. אז מה אתה מביא לנו? מה יש לך? הפעם זה סיפור די מורכב, אבל אני אנסה לפשט אותו לך ולמאזינים. השיר חנה להתבלבלה, שיר שכמובן עכשיו לקלאסיקה. של להקת הרוד וצלילי הרוד. צלילי הכרם. נכון וכו'. הם הקליטו את זה ב-1975, במקביל כמעט. כן. אבל למעשה, למרות שזה נחשב לקלאסיקה ים תיכונית, במרכאות, זה רק העיבוד הוא ים תיכוני פה. כן. זה בכלל לוקח, השיר לוקח אותנו ל-1929. לעד לא ידע. 1929, לא, עוד לפני עד לא ידע, אני לוקח אותך ל-25 במאי 1929, כשקלייזמר, יהודי ניו יורקי, הוא, מה זה יהודי ניו יורקי? הוא מייגר, היגר מאוקראינה ב-1903, נפטו לברנדווין. הוא היה קלייזמר חלטורות, חתונות וכו' בתקופה ההיא, והוא הקליט גם בחברת קולומביה כמה נעימות קלייזמריות שהוא יצר, ואחת הנעימות קראו לה בולגר על הנפטולה. ובולגר על הנפטולה... בולגר על הנפטולה זה בולגרי בסגנון נפטול. אם אתה רוצה, אני זורם איתך. אז קיצור, הוא הקליט את זה ב-1929, וזה התחיל להיות פופולרי כזה, בעיקר בחתונות. ואז הדרך שלנו לשמוע מוזיקה מחול הייתה או ברדיו, או דרך תקליטים בעיקר, שבאו מזה. ואחד התקליטים של נפטולה, עם בולגר על הנפטולה, הגיע לנתן אלתרמן. עכשיו רק הסיפור של עד לא ידע. נכון, אז נתן אלתרמן לקח את הלחן הזה החסידי והלביש לו שני שירים שונים. האחד הוא יד עד לא ידע של 1934, שיר שנקרא הוא והיא על הגג, שיר של זוג שמגיע מהפולה והולך לראות את היופי שבעד לא ידע, תל אביבית כמובן, שיר קרנבלי כזה. אז זה שיר שמישהו מהפריפריה שמגיע לתל אביב לראות את העיר ללא הפסקה עושה את הדלו ידע שלה. בדיוק. אבל באותה שנה גם יצר עוד פזמון לאותו לחן. וואלה. בשם חנה להתבלבלה. בשיר אובי על הגג חנה לה נקראת חבלה. חבה מה שנקרא. חבלה התבלבלה. לא חנה לה, חבלה התבלבלה. חבלה. אז בחלל, השיר השני נקרא חנה להתבלבלה. באובי על הגג הוא לא אומר את המילה התבלבלה, אבל... אז חנה, בהתחלה הוא רצה לקרוא לשרה להתבלבלה. אבל מה? בגלל שהוא שמע אלתרמן לסיפור אמיתי של בחורה, שם חנה, שנכנסה להיריון מחוץ לנישואים, שאז בשנים ההם זה היה אוי ואבוי. אז היא ברחה לתל אביב. כן, אז היא ברחה לתל אביב מהפעולה. מהפעולה? כן, ועל זה הוא כתב למעשה את חנה להתבלבלה. עכשיו, איך השיר הגיע בכלל לדקלון? והשיר הזה, חנה להתבלבלה, זה שנכתב לא לעד לא ידע, הוא שר בתיאטרון המטאטא, שהיה אז באמת אחד התיאטרות הבולטים. ועכשיו, איך זה הגיע בכלל לצלילי הכרם, צלילי האוד? אז בשנות ה-40-50, בקיבוצים שרו הרבה שירים כאלה. כן. אם אתה יודע ש... בשירה בציבור, הם מחלקים את זה בזה, וזה היה משעשע את כולם. ומשה משומר, זכרו לברכה, שהיה מוזיקאי והיה מצלילי שבזי, שהם היו למעשה האב טיפוס של צלילי הכרם. מאוד משמעותי.
נכון? אז משה משומר סיפר לי שהוא היה בקיבוץ, הוא שמע את השיר הזה, והוא ניגן אותו על בללייקה בסגנון מזרחי. גדול. אז זה מה שהיה לו, היה לו בללייקה. והוא, כשהוא הגיע לקרם התימנים, יחד עם חבר שלו שלמה מורי, דובלה, הם הקימו צמד צלילי שבזי, והתחילו להשאיר בחפלות בקרם את, את השיר הזה, ועוד שירים כמו חסידת שחורה וסורו ממני וכו'. עכשיו, מי שהושפעו מאותם צלילי שבזי, היו דקלון, בן מוש, יהודה קסר, רמי דנוך וכל אלה. ברור. והם לקחו את אותו עיבוד, כזה יותר מסולסל, של צלילי שבזי, ויגאל חרד למעשה איבד לצלילי הכרם את השיר חנה להתבלבלה, אבל מי שהופיע עם השיר הזה ראשון בטלוויזיה, היה רמי דנוך וצלילי העוד, ביום העצמאות 1977, שנתיים אחרי שהשיר יצא בגרסה שלהם. אז למעשה לא חבלה, לא שרה לחנה לה, ואת הלחן כתב נפתולה. כן, הלחן הוא של נפתולה, המילים של אלתרמן, למרות שבגרסה של צלילי הכרם וצלילי שבזי הם עיבדו, חיברו בין שני השירים, בין אוביה לגג לבין חנה להתבלבלה, ועשו מישמש, וזה מה שאנחנו שומעים. לא קשור, כאילו, זה חיברו ככה... מישמש עלה. כן, בדיוק. וזו התוצאה שאנחנו מכירים כולנו. אז מה אנחנו נשמע? את חנה להתבלבלה, את נעימת הקלייזמר מ-1929, oh. של נפתולה ברנמן, המקור האוריגינל של האוריגינל, נפתולה רק נעימה וקלייזמרית. נפתולה שרה חנה לחבלה ושרה לברנדווין. תודה לך, דודי פטימר. תודה לך, קובי, שבת שלום. שבת שלום ומבורך.